איך אתה מעריך אותו, איך אתה קורא אותו, איך אתה מתייחס אליו? תראה, נסראללה, אנחנו לא מכירים אותו הרבה, אבל מתוך העקביות שלו ומתוך זה שהוא היום עומד בראש ארגון כבר הרבה שנים, מנהיג, בוודאי שצריך לקחת אותו בחשבון כאדם שצריך להידבר איתו פוליטית. זה לא מי שמתעלם מזה, פשוט טיפש. כן. הוא, בוא, אתה יודע מה? הוא אחד המנהיגים הכי, אולי הכי יציב במזרח התיכון. תראה, קודם כל, אדם ששוכב בבונקר ויש לו שליטה על ציבור גדול במדינה ששרועה, שאפשר לשחק עם המיעוטים איך שהם רוצים, אז הוא אדם שיוצא דופן. תראה, המדינה היא ששרועה. אפשר במדינה שרועה, כשהמנהיג של אחד הפלגים נמצא בבונקר, בקלי קלות אפשר לשבור את המנהיגות שלו, ולמרות זאת לא. שניים, השעתה שלו היום לגבי סוריה, זה מראה שהוא לא רק בהגנה, אלא הוא משחק גם בהתקפה. זאת אומרת שאם מנהיג כזה צריך לקחת בחשבון